שלום וברכה. לאורך כל הספר, ברית שלום, אנחנו מביאים שני סוגים של הלכות. יש הלכות מחויבות. כלומר, בן נוח חייב לעמוד בדרישות של ההלכה המובאות כאן בספר. אבל, יחד עם זה, יש עוד דברים שמצויים בהלכה היהודית ואינם בהלכה של בני נוח. למרות זאת, ראוי לאמץ את ההתנהגויות האלה, למרות שלא חייבים, אבל זה עצה טובה. הנה, אני כותב את זה כאן כהקדמה, עניינים רבים הקשורים לעבודה זרה, אסורים על בני ישראל, כדי שיתרחקו ממנה ביותר, ולא נאסרו במפורש לבני נוח. אף על פי כן, הם הנהגה טובה, שראוי ללכת בה במידת האפשר ואלו הם. ואז אני מביא מספר הנהגות ראויות, כפי שאני ציינתי, הנהגות האלה הן לא חובה. למשל, להימנע מלקרוא בספרים של עבודה זרה. כן? למשל, אצל בני ישראל, הרמב"ם אומר במפורש, אסור לקרוא ספרים שכתבו עובדי עבודה זרה על דרך עבודתה. אבל לפעמים אדם צריך לדעת. צריך לדעת גם מתוך סקרנות אינטלקטואלית. אבל יותר מזה, אם הוא בעצמו מהדיינים, מאלה ששופטים את בני נוח, הוא דווקא חייב לדעת. כן? אך לחכמי בני נוח, המורים בהלכות אלו, ראוי הדבר. כמו כן גם חכמי ישראל. חכמי ישראל שהם צריכים להיות בקיאים בכל דבר, ובכלל זה גם בדרכי עבודה זרה. או למשל, ראוי לא לספר בשבחה של עבודה זרה, שבח. כן, להגיד שהעבודה זרה זאת נאה, יפה, איזה יופי וכו', וכל שכן לא לקשט אותה, לשים לה גירלנדות, או להדליק נרות לכבודה, וכל כיוצא בזה. כל זה בעבודה זרה שאין דרך עבודתה בכך. אך אם עבודתה במעשים אלו, הרי הם אסורים מן הדין. כלומר, אם הדרך של אותה עבודה זרה זה שמדליקים נר, אז אסור להדליק נר בכל מקרה. אם זה רק מצד קישוט, או משום ענייני תיירות, לפעמים תיירים רוצים לראות איך מדליקים נרות, אז באמת אמנם זה מותר, אבל ראוי להימנע. כמו כן גם יש כל מיני דברים, טוב להימנע מתספורת ראש וזקן באופן הנהוג אצל עובדי עבודה זרה, ומקעקועים בגוף כדרכם, ומכל פגיעה בגוף כפי שהיא נהוגה אצלם. יש לפעמים עובדי עבודה זרה ששורטים את עצמם, מקיזים דם, עושים קעקוע, כל הדברים האלה אסורים לבני ישראל, וראוי לבני נוח. וכן לעשות כורחה בראש או שריטה בגוף, כאות אבלות על מת. שאנשים לפעמים רואים שמישהו מת, זה מצייר אותה, אז הם שורטים את עצמם. אז זה אסור. עכשיו, מה קרה אם נפלו לו טבעות ליד פסל של עבודה זרה? כן, אדם יש לו טבעת, הטבעת שלו נפלה על הרצפה, אבל בדיוק שמה יש פסל. לא יתכופף ויקחם, אלא ישב ואחר כך ייקחם, שלא ייראה כמי שעובד עבודה זרה.